שלוש, ארבע, ו... איתי, אתה מרמן איתי? לא. כן, בוא מרמן. וואי, זה יופי, איזה איתי. זה... שלוש, ארבע, ו... אתה יודע מה, זה פינצטה מפעיל אותו. מה זה על היד הזה, נו? זה עשוי. אני איתי, ראית? מה אתה רואה אם זה נתקע להם? הלך להם. זה יוצא שם. אז סופרים אפס ממוצע. לא נתקע. לא, אבל אם זה יוצא, אני יוצא לאיפה שהגולה. אני יוצא לאיפה שהגולה. זהו, 16 שניות. 16, ולא יותר. ניסיון אחרון, זהו. יאללה, סע. דעתי, גם לנו יש חבילה כזה? למה משהו כאילו? כמה תסתכלי למעלה? עוד חודשיים. חודשיים בעזרת השם. כמה תסתכלי קצת יותר למעלה? מוש. עבור. מוש. עבור. זהו. זהו. בוא נעשה רמאים בו!